Nuri tuna. Wimpo. Okej, pivotara. Pomelo? יש לי יום הולדת, קנה לי מתנה. יש לי יום הולדת, רק פעם בשנה. יש לי יום הולדת, אל תשכח אותי. מזל טוב לנועה. מזל טוב לנועה. בת 8. בת 8. כן. וכמובן אנחנו נקדיש לך את השיר הידוע, היום יום הולדת. היום יום הולדת. כפיים. היום יום הולדת. היום יום הולדת לנועה. חג לטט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 ט
מזל טוב. הוא גם נשך בשבילך. שלום. גם סבתא. יש לי יום הולדת, קנה לי מתנה. היי, בוקר טוב נועם. בוקר טוב לנועם, מזל טוב. רק פעם מזל טוב ליום הולדת 8. אני לא מאמינה. יום הולדת, נמצאת במקום הכי טוב לחגוג יום תשכח הולדת. אותי. עד 120. מה ויש לך דש מכולם, איריס לא בבית, עידן כן, שתרביץ לנו. אז אנחנו עושים לך מזל טוב. איזה פרח, כל המשפחה. תהנו ודש לגל. עשה אותי שמח. אתה יודע, אתה יודע. היא בחוץ לארץ, היא מחכה, ודש לגל, יש דש לגן. ולכולם, כולם. שיביאו לנו דברים טובים. יביא לכם דברים טובים.